Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kidishanu mimitzvotam v'tzivanu le'adlik ner shel Shabbat Kodesh. You can see. Oh, no rays. Much no mer. Yom Hashishi vechulu Hashemayim ve'aretz vechol tzeva'am mechal Elohim yom Hashishi melacho asher asam. וישבוד ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו. ויבוא שבת מכל מלאכתו אשר בא אלוהים לעשות. סבירי ברנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שבלי הגפן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. אשר קידשנו במצוותיו, ורצבנו בשפל קודשו. ואהבה ורצונים חילנו זיכרון למעשה בראשית, תהילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים בשבת קודשך. ואהבה ורצונים חלתנו, ברוך אתה אדוני מקדש השבת. כאמור פותח את ידיך ומשביח לכל חי רצון. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המוציא לכם מן הארץ. זהו. שהוא שתה פעמיים.